אני תמיד אומר שבאתי מעולם חילוני, אבל נורמלי, לשמחתי. ובעולם הנורמלי החילוני מסתבר שיש אנשים שאוהבים תורה או קרובים אליה לא פחות מהדתיים והחרדים. ירון אילן נשא חרם על מילים שאותם צריך להחרים מאיתנו מהר. אתם יודעים, אני טענתי שנים וטוען שנים שהזמרים נהיו אלילים. נוסח המילים נהיו האלוהים. ירון אילן מגנה בתוקף ומדיר מהערוצים שלו, מההשמעה שלו, את סטטיק ובן אל ואן הזק. הוא אומר שזו מוזיקה לא ראויה, מוזיקה בזויה שעברה את כל הגבולות. יכול להיות שסטטיק בחור נחמד, יכול להיות שסטטיק ילד טוב עם נתינה ואהבה וחסד ורחמים. אני לא מדבר על סטטיק וגם לא על הבן של שימי. יכול להיות שהם עוד רגע יחזרו בתשובה, הם כמוני כמוכם טעו, טועים וחוזרים. אני לעולם לא דיברתי על אף יהודי בגנאי, אלא על מעשיו המכוערים. כי גם אני עשיתי מעשים מכוערים, וגם אני עד היום מדבר עליהם בלי להגיד שעשיתי אותם, אני מגנה אותם. כי אני יודע שאם לא אגנה אותם ולא אוכיח אותם, אני אשאיר אחרים כמוני טועים, מסכנים, שבסוף משלמים במזומן על הטעויות בחיים. סטטיק ובן אל עם אנה זק. סטטיק ובן אל עם אנה זק. זאת אומרת, זה לא רק אני ואת. היום זה שתיים על אחת. לא סתם נאמר פה סטטיק ובן אל עם אנה זק. נשים כבר לא מסתפקות בגבר אחד. השיגעון גרם להם, או לפחות השירים, לחשוב ולהבין שזה כבר סטטיק ובן אל ואנה זק. זה כבר שתיים עם אחת ועל אחת. זה מה שהבנות רוצות היום. אחת כבר לא מספיק. אני כבר רוצה שתיים, אם אפשר שלוש. כן, תקרא עוד, תקרא עוד, תביא עוד. כי השירים גורמים לאנשים לעמוד בתורות, ללחמניות חמות. זה לא אני אמרתי. זה המילים שממשיכות. השמש מביאה לי תמוזה. זאת אומרת, בואו כולם תצאו לשמש. השמש הבחוץ ששורפת, במקום להיות בבית, הצל ששומרת. אל תתחיל איתי, זה בזבוזה. ילדות היום מדברות בשפה הזאת, אתה מתחיל איתי, אל תתחיל איתי. זה מה שהפכנו להיות, התחלות, מתחילים, כל היום נועפים, טורללים, פלרטטים. זה הדור, זה הנוער. שורפת לך את הלב, מדוזה. כאילו היום זה נהיה אין. אם התחלת איתי, אני אשרוף לך את הלב, אני אשחק בך, יא מדוזה. כמה זלזול בגבר, כמה זלזול במי שעומד מולך. תתחיל איתי, אני אשרוף לך את הלב, אני חלק מהחרטה. אז יאללה, שים ביט ונזוזה. אני לא מאלה עם המחשוף. לא, ממש לא, הבנתי שהיא בכלל לא לבושה. ולא פה לקשט את הנוף. על זה הילדות שלנו גודלות, להיראות כמוה. לא לבושות מבוישות, עם צדפות על הגוף במקום בגדים. יש בנות יפות בלי סוף. זאת אומרת, כבר מהיום, אל תסתכלו לפנימיות שלנו. אל תבחנו אותנו. אל תראה את הלב שלנו, את הטבעים שלנו. תסתכלו על היופי שלנו. היום כל בחורה היא, יש לה את הסנאפצ'ק, ויש לה את, את התוכנה עם כל העיניים ירוקות, והמסקרות, והפנים האדומות, והכל מיני... כי היא כבר לא מסתפקת במה שהיא. מבינה שכדי להיות אין, היא צריכה להיראות אין. כבר לא יאהבו אותה את איך שהיא נראית. ואתם יודעים למה בסוף מחליפים בנות? למה בוגדים בהן? כי הוא הולך לישון עם מאופרת והוא קם עם מרוחה על המיטה. ואז הוא אומר, וואה, זאת שחשבתי שהיא יפה? הרי האדם יכול להיות הכי יפה בעולם. טיפש מי שמתאהב במראה. חכם מי שמתאהב בפנימיות שלא נראית. כי הפנימיות יוצאת החוצה. ויש יפה, מאוד יפה, עם מעשים של כופה רק חזר זנב ולהטיס אותה עם בננה. אבל פה השיר מלמד אותנו, יש בנות יפות בלי סוף. יש הרבה דגים בים, אבל אני על החוף. רק שלא תמות. דג על הים, דג בים חי, דג בחוף מת. אבל רוצים להפוך אותנו, זה לא סתם מילים. יש מלא דגים בים, אבל אני על החוף. זאת אומרת, אני הפוך מהדגים. העולם הפוך, ההבנות הפוכות. אבל פה זה לא נגמר, הבושה לא הסתיימה. כולם בבגד ים וגופיות. זאת אומרת, אם תלכי לים עם סמלות, או לחוף ים שהוא מופרד, ואין גברים שיסתכלו על הבנות, אז מי יראה את,
דלתא החדשה, או את מה שקניתי בשיין או באלי אקספרס. זאת אומרת, כולם רוצים להיראות אין ווואו? אז רבותיי, כולם, כולנו, בבגד ים וגופיות, הופכים את הבנות, אפילו מטובות, לערומות, למזולזלות, לא מכובדות, מבוישות, שלא מסתכלים על הפנימיות שלהם בים. אף אחד לא בא לבים ואומר, יא, איזה לב טוב יש לה. מסתכלים על מה ש... על הלב שלה. יש אווירה מהחמוציות, הבנים מרים את הקוביות, זאת אומרת, היום בחורים שהם קצת מלאים, או קצת לא עם קוביות, הם כבר לא שווים. אתם יודעים, לי אורגני שהוא מר עולם 5 פעמים, מר הארץ 5 פעמים, מר עולם, מר יוניברס ומר אלוף האלופים ב-2012. איש, מלבד כל זה שהוא נראה סוס אדם, כל האיברים האלה זה פשוט מעטפת ללב ענק. אתמול הייתי אצל לי אורגני בנתניה, נכנסתי אליו לבית. ירדנו למטה, הוא הראה לי את השינויים שעושים אנשים שבאו אליו. לעשות דיאטה מטורף, אנשים הורידו 50 קילו. הוא עשה להם תפריט של תזונה נכונה, הוא עשה להם נשים, גברים. הוא צילם תמונות לפני ואחרי והראה לי הבדלים מטורפים. יש כאלה שרצו קוביות, רצו אמונים, עשה להם תוכנית אמונים. הוא אומר, אבל היום מה שאין, מה שלא היה כל אלפי שנים, ב5 שנים האחרונות, כולם רוצים קוביות. למה? כי האם אתה בלי קוביות לא יסתכלו עליך. אתם יודעים כמה בחורים עם קוביות אונסים, בועלים וגומרים ילדות? יש כאלה גם עם קוביות צדיקים וצדיקות, כן? אבל אתם יודעים כמה עם קוביות יש להם קובייה קטנה בלב שחורה? אתם יודעים כמה עם קוביות עושים את מה שעושים ואז זורקים כאילו זה קופסת שימורים? אתם יודעים למה? כי נשים מסתכלות על קוביות ולא על הלב שנמצא בתוך הקוביית הדם שמולו. אבל מה מלמד השיר המזוויע? השיר שמתונף שאין כמוהו. שהבנים מרים את הקוביות והבנות חמות כמו הוגיות. זאת אומרת, בחורה שהיא לא חמה, היא לא נחשבת. בחורה שהיא לא רותחת, לא הסתכלו עליה. בחורה שהיא לא כמו הוגיה שיצאה מהתנור, מי יחטוף אותה? זאת אומרת, הבנים צריכים להיראות עם קוביות. ואנשים צריכים להיות חמות כמו הוגיות. והפכנו דור שלם לסוטים, חולים, פשוגעים, מטרידים, חולניים. הנשים שעומדים בתור לאנוס ילדה בת 16. כי הם הלכו לברכה, ובברכה הם מורידים חולצה. עם חולצה קרועה מראה קוביות, כי על זה בנות נדלקות. והבנות... איך מדליקות? עם חזיות וגופיות. ולא חסר חזיות וגופיות, אלא צריך גם להיות עוגיות חמות. כי איך נגיע לחדר עם תורות? אני גאה ושמח שיש את ירון אילן, שפתח עיניים להרבה חילונים וגם דתיים, ששומעים שירים, שלא רק שומעים ומושפעים, גם רואים קליפים מכוערים מזוויעים, שמזלזלים ורומסים ורוצחים ואונסים את נפשם של דור שלם של ילדים מסכנים שאם הגענו היום לאן שהגענו אחרי 70 שנות מדינה לאן עוד נגיע ב7 שנים הבאות שלה כבר לא עוד 70 כי פעם דור היה 25 היום דור זה יומיים כל יומיים יוצא משהו אש משהו חדש משהו מזוויע יותר מהישן כי אם הוא לא יהיה יותר מזוויע אם הוא לא יהיה, סטפן, עם רק 100 בנות, אז מי יצפה בקליפ המזוויע והמכוער של אנשים שמאמינים באלוקים? אני יודע מידיעה אישית שאיתי לוי מאמין באלוקים, יודע שיש אלוקים. אבל הבחוץ עיוור אותם, הבחוץ שיגע אותם, עד שערך הבנות עבר מהם ולידם, עד שבלי לשים לב, אני לא מאשים אותם, אבל הם אשמים שהפכו דור שלם של בנות לפרוצות זנותיים. חולה, חולה מבטים וחולים דברים שקשורים לבנים.
וזה כבר לא מספיק עם בן אחד. הוא צריך להיות עם קוביות, עם בלורית, צבוע, 2-1. אז אני לא אקריא לכם עוד שיר מכוער של עוד ילדה ששרה בצורה מכוערת על דור שלם שאל תזמינו יותר דברים נורמליים. אל תזמינו שיעורי תורה. אל תזמינו מוסר וערכים. אל תזמינו דברים צנועים. תזמינו צרחות. תזמינו תנועות. והכי חשוב, תזמינו לי אמבולנס. מעל 1,000,000 צפיות של ילדות שרואות שיר מכוער ומזוויע על ילדה בת 18 שגמרה דור שלם, שאפילו בכתבת עיתון מעריב רז ישראלי כותב שהם דברים היומים על הקליפ והשיר החדש של נועה קירל ויונתן מרגי, שצורכים אחד על השני, צועקים, כבר לא מדברים, גם לא מזמינים דברים ראויים, אלא פשוט מבקשים, תזמינו לי אמבולנס. אני מסכים איתם. חייבים להזמין אמבולנס. לא אמבולנס גשמי, אלא אמבולנס רוחני. ואני רוצה להגיד לך, מזמינת הערב היקרה, שזמנת היום אמבולנס שונה ממה שהיא מלמדת או לומדת להזמין. הזמנת אמבולנס רוחני. הגענו לפה עם כל הפרמדיקים והחבר'ה עם השוקרים הכי חזקים, שאולי יזעזעו קצת אנשים מכאן שיושבים ואת הצופים שאותנו רואים בשיעור אולי הכי חשוב בחיים שדרשתי, מול האנשים שהכי מתאים שמולם מדרוש, שעברו וראו חיים. כי אתה יודע, בנצ'וק, אתה יודע, את מורן אחותי היקרה, מה אני משמיע לילדים שלי? אתה יודע את מה אני משמיע להם? מודה ומתוודה. היום לילדים שלי אני משמיע את השירים שמהם התקרבתי, ואת השירים שיקרבו וימשיכו לשמור עליהם. והם ריבונו של עולם, תברך אותי. תן לי קצת שקט. תן לי קצת אור. ריבונו של עולם, תחבק אותי. אל תיתן לי ללכת. תן לי לזכור. לאן שאלך רק תהיה איתי. זה לא פשוט לי לבד. בשקט, בשקט, שורף אותי. זה בא בלילה זה חד. באתי אליך, לא מצאתי כבר תשובות. תקשיב לי אבא, אני כמעט ונופל פה. תן לי את הכוח, כבר חלש מלעלות. עזור לי אבא, אני קצת מפחד פה. אז רק תבוא אליי, בוא אליי. תן לי שקט, תן לי קצת אור. ריבונו של עולם, תחזק אותי. תן לי לסלוח קצת לעצמי. לא לבכות על הזמן שלא הולך איתי. תן לי לפרוח. אתה שומע אותי. נכון, זה לא מילים שגוררות למיטה ועוגיות חמות עם קוביות. אבל זה מילים שישאירו את הילדים והילדות שלנו צנועים וצנועות. נורמליים. בדור שאיבדנו שפיות לגמרי. כן, אני מודה. אני שומע שירים עם כאלה תכנים. ואתם יודעים, זה הבנים והבנות שלי שומעות. אבל יש שיר שהבת שלי שומעת כמעט כל ערב שבת. ובכלל שומעת את השירים ומתענגת. אחרים שומעים, תזמינו לי אמבולנס. פאוץ', $1,000,000. רוצות להפוך דור שלם לטמבלים. שאם את לא נראית $1,000,000, את פשוט לא נראית. בזמן שהם שומעים את זה, ואף אחד לא מדבר עליהם. אתם יודעים מה הבא שלי שומעת? נספר לכם. אני אקריא לכם את המילים. מילים ולחן של אברהם פרץ, אז אמר חיים ישראל. והמילים, בכל יום שישי, אני קונה לך פרחים וחלה מתוקה. בוחר בקפידה מפירות העונה. ויין אדום קולה הרמונים ונרגש. בכל יום שישי, אני אתבשם, אתעדר ואלבש. מהבגדים היפים שבחרת לי, לא אחרת. ואז אקדש ואשיר לך, אשת חיל, בת מלך, אהובה. ואביט בך מלא בגאווה. ואמזוג לך מיין הברכה.
בעינייך נחה השלווה. אשת חיל בת מלך אהובה, בכל יום שישי, עד כמה מוקדם, עד כמה שלווה, קורנת, מאושרת, מבשלת, הופעה. ושואלת אותי, מתי שאת תשקיע? בכל יום שישי, את תלבשי בגדים של שבת. תדליקי נרות, תברכי את כולם. ואז, אקדש ואשיר לך. אשת חיל בת מלך אהובה. זה מה שהבת שלי שומעת. זה מה שהילדים שלי שומעים. זה מה שאני שומע בדרכים. אבל לפחות מה שאני שומע, יש בו תכנים שלא הורסים, לא מזווים, לא מדרדרים, לא חולניים, לא סוטים שגורמים לדור שלם להיות אנסים, אלא התכנים שלהם יגרמו לי לאהוב אחד את השני, לאהוב את האישה שלי, להעריך אותה ולשיר רק לה, להתבונן רק בה, ולא בחברות שלה, לא בקוביות ולא לחכות לאוגיות, אלא רק לאוגיות שלה בערב שבת שהיא יופה. אני מקווה שאחרי השיעור הזה נקח את השיעור הזה, לא נתבייש ונפיץ אותו לרבים, כי יופי ועוגיות חמות יש בכל מקום ובכל בית מאפה שיש בעיר, אבל נשים טובות עם לב טוב קשה למצוא, במיוחד בהלך הרוח בדור הזה של החיים.